יצירה בעיניי היא נובעת מחוסר נחת. מצורך אנושי כל הזמן לראות אחרת את העולם, כל הזמן לשנות, כל הזמן להיות לא מרוצה ממה שקורה בסביבתי. זה מין ייאוש קונסטרוקטיבי כזה, אבל אני לא מוותר. זאת אומרת, אני הרבה אוהב להזכיר לכולנו מה התכווננו להיות. כל שנה בסביבות יום העצמאות, איכשהו בלי להרגיש, אני חוזר לקטע הזה של המכתבים לטנקים, שהוא קטע מספר ביוגרפי שהוצאתי לעצמי. הנה עוד מלחמה, מבחן האנושי העליון, התמודדות עם כל האנטי שמשתולל בתוכי, הידיעה שבקרב האולטימטיבי של אדם מול גורלו אני ניצחתי. הייתי מרוכז, הייתי מדויק, הייתי מקצועי, מילאתי את חובתי למשפחה, אני אחזור הביתה לילדים ולאישה, זקוף, אני ניצחתי, נשארתי בחיים. ועכשיו אני יושב בצריח וכותב, המלחמה בחוץ עוד משמיעה קולות של פרפורי כסיסה, אני כבר בטוח שניצחתי. עכשיו אני כותב מכתבים לטנקים, עשרות ניירות שמצאתי בבית ספר עזוב בכפר הסורי תל מסחרה, ממלא ערימות של ניירות. בהתחלה אלו טענות קשות לטנקים שהפכו אותי לעבד שלהם, אחר כך הטנקים ובכלל הגנרלים שמפחידים אותי, וכל הטענות שיש לי מול המדינה והצבא והטיפשות האנושית שאני אחד מקורבנותיה. ואין עונים מול כוחות גדולים, גורל של דור שהולך ומתבגר בתוך טנקים, מגלה שרוב הדברים החשובים שקרו לו קשורים לצבא ומלחמה. אני כותב מכתבים לטנקים, יודע שהם לא יבינו אותי, מנסה לומר שאנחנו נשארנו פה אחרי המלחמה הזאת, עצובים למען המולדת. יושב בצריח וכותב, בזווית העין אני רואה את עין, הטען קשר שלי, שוכב על הרצפה מקופל, מקווץ, לא עונה, עוד קורבן של הלם קרב. במלחמה הוא תפקד נהדר. כל הקרבות היינו ביחד, חלמנו על היום שאחרי, ופתאום בלי עברה הוא שם בהלם הזה. בלילה אנחנו ביחד, כולנו הופכים לפסיכולוגים חובבים לעצמנו ולחברינו. עין, איש תקשורת וטלוויזיה, לא ידענו ש10 שנים אחרי אני אבוא אליו לקריית יובל בירושלים, בכדי לשבת שבעה על בנו שנהרג בלבנון. בלילה האחרון בתל מסחרה אנחנו עושים ספירת מלאי, אל ההרוגים והפצועים נוספים גם 9 נפגעי הלם קרב לפלוגה. 9 מתוך 50 זה כמעט 20%. ב-74 אחרי מלחמת יום כיפור נכנס לי ואובססיה, וכתבתי ספרון שלם עם קטעים שקראתי לו מכתבים לטנקים, והוא בעצם היה כזה דו-ערכי. בעצם כל הטענות שהיו לי למלחמות ולפוליטיקאים ולצבא הדבקתי לטנקים. הספר הזה יצא, והקטע על המכתבים לטנקים הסתיים בזה שאני יושב על המדרגות של העירייה, התפסנו את הספרון הזה. ידידי דוד יצחק, הוא רואה חשבון, והוא כמובן מימן את זה. וקראנו לספר הזה, הוצאנו אותו בהוצאת הרואה, ואנחנו יושבים ככה, ואז פתאום מישהו מספר לי שמוסה פלד רכש, מוסה פלד היה אלוף גייסות שריון, הוא רכש ספר אחד כזה, והוא מזמין אותי לראיון, ובראיון הוא אומר לי, תשמע, שנים חיפשתי מישהו שידבר על הקשר בין הטנקים לאנשים. זאת אומרת, מוסה פלד הוא איש נפלא. אנשים מעניינים אותו יותר מכל התותחים, והוא לוקח את זה ומדפיס מהדורה גדולה שלו, וזה הופך לאיזה ספר חובה של חיל שריון, כי הוא מסביר לי מה אנחנו הרי עושים את כל המלחמות, ובסוף מוציאים ספרים על החירניקים ועל ככה. ישראליות זה המקום היחידי שאני יכול לחיות בו. אני אוהב לספר איך הייתי שנה וחצי בארצות הברית, והייתי כזה מנותק, הייתי חולם על האקליפטוס הגדול של הקיבוץ, אני בעצם הייתי מפה, אשתי אמריקאית, וחיינו שם. ואבא שלי היה שולח לי קטעי עיתונות, והוא שלח לי רעיון עם יושפט ארכבי, האלוף במיל, שנעשה איש שלום, והוא אומר, אם המדינה שלי תחליט להתאבד, אני אהיה איתם. ואמרתי לחנה, אשתי, זה אני. זה להיות שתול במקום הזה, זה בארץ הזאת. ה10 שנים האחרונות יותר, הביחד האנושי הוא מאוד מעסיק אותי, זה גם הקיבוצי וגם הארצי וגם העולמי, היכולת והקושי של בני אדם לחיות ביחד. זה התקווה של האנושות, בתוך כל הטכנולוגיה האדירה הזאת, גם להיות מסוגלים בני אדם לחיות ביחד. האיש והאישה בעיניי זה הגרעין הכי יסודי של הביחד. מהם אני משליך על הביחד בציורים היותר גדולים, את הקונטקסט הכללי של הכאוס האנושי שמסביבם, ובתוך כל זה ובתוך כל העולם הדיגיטלי הזה הם מחפשים איזה ביחד. שלפי דעתי כולנו מחפשים, גומרים יום עבודה דיגיטלי ורוצים לאמא. זה לא איש מסוים ואישה מסוימת, זה תופעה אנושית של אנשים שמחפשים איזשהו ביחד. אני מאמין שלכל אחד יש לו חלומות, יש לו עוד איזה קומה שהיא מעל למה שאנחנו רואים ברחוב. הבלונים אולי מייצגים את זה. אני לא מתייחס לבלון בתור משהו שמתפוצץ בסוף. אני חושב שכל אחד צריך שיהיה לו איזה בלון ביד, בשביל שיהיה סיבה לקום בבוקר. אנשים אוהבים לשאול אותי כל פעם, אני מבלבל אותם, מה אתה כותב או מצייר, תחליט מה אתה, ואני מנסה להגיד להם שאני כותב כי האומנות הטהורה אינה מאפשרת תקשורת של הבנה ורגשות. מזכיר לכולנו שבאומנות הפלסטית החוויה נקלטת בשנייה אחת של מבט, ותקווה של היוצר לפירושים של הצופה. אני לא מסביר. זאת לא אמנות בשביל להסביר אותה. בשילוב אמנותי עם המילה, אני מנסה להגיד ולהעביר ולהבין מה אני מרגיש. בתערוכה זו, בעיקר בנושא המלחמה והשלום, שני ערכים שכרוכים ונפגשים ביום העצמאות והזיכרון שלנו. למרות שהאמנות הפלסטית היא שפה בינלאומית, אני ביצירה שלי משתדל לתרגם אותה לשפה הישראלית. ואני ישראלי שחי גם בימים שהייתה פה שפת אומנות ארץ ישראלית, אומר לעצמי שעדיין יש מקום וצורך לשפה אומנותית ישראלית עכשווית גם היום.